אחד הוא נוסע עם העוזר שלו, הוא היה לו זמן שנייה, הוא כל הזמן היה מטפל בילדים, בנערים שנתלפלטים וכולי, שעוברים צרות בחיים שלהם. אז הוא נוסע עם העוזר שלו יום אחד למקום דחוף, ופתאום אמצע דרך איזה ילד עוצר אותו, ילד בן 14. אז הוא עוצר ומעלה אותו. הילד הזה יושב מאחורה, והוא רואה אותו שהוא נרדם. עכשיו, הרב לא שם לב בכלל שהוא נכנס. פתאום באמצע הנסיעה שיחה. עכשיו, השיחה הייתה על, אתם יודעים, על רמקול. דיבורית, מה שנקרא. והרב מדבר, שלום כבוד הרב, כן, הרב, אני רוצה שתעזור לי, יש לי ילד בן 14 שעושה לי צרות צרורות, ואני מה לא נתתי לו, והוא כפוי טובה, והוא מתחצף, והוא פה, והוא שם, עזב את הישיבה ומתלבש ככה, ועושה תסרוקות, ועושה ככה, והילד הזה, והרב, אני לא יודע מה לעשות, הוא הורס לנו את הבית, אני שוקל מה הרב אומר, לזרוק אותו מהבית. הרב אומר, תגיד לי, אתה מבין מה זה ילד? אתה יודע מה עבר עליו? אתה יודע עם מי הוא נפגש? אתה יודע מה עבר לו בלב? אני שואל אותך, הוא רע? אז למה הוא עושה את מה שהוא עושה? סתם! משהו מפריע לו! אמר הרב שטיינמן עליו ושלום, אני לא מכיר ילד רע, אני מכיר ילד שרע לו. אין ילד רע, יש ילד שרע לו. אנשים שאתה רואה אותם בחיים רעים, היה להם רע בחיים, הם סבלו. הם לא יודעים איפה להוציא את הזעם שלהם. אז לפעמים אתה הקורבן, אבל הוא לא מתכוון אליך, הוא מסכן. הוא עבר צרות! יש לנו בעיה בהבנה, רבותיי. אנחנו ישר משליחים על עצמנו, וישר לוקחים את זה אישי, וישר אתה לוקח את הקטע הנפגע, ואז אתה משאיר מלחמה שערה. אך שלי, אין פה מישהו שנלחם בך בכלל, הוא מסכן. אתם יודעים, פעם היה מורה אחד בבית ספר, תקשיבו טוב. מורה אחד בבית ספר בהפסקה בצהריים. בהפסקה, לא יודע, הפסקת 10, הוא הולך, ילד אחד בא אליו, מחבק אותו, נותן לו בוקסים! המורה קולט, תראו איזה מורה. שהילד דופק עליו, אתם זוכרים את העטים שהיה פעם הכחולים? שהיה להם גם את, מאחורה את הפלסטיק הזה שלמעלה, אתם זוכרים הכחולים האלה? הוא הכניס את זה לפה וזה נתקע לו פה. עכשיו הוא דופק עליו שיציל אותו. המורה קלט את זה, עשה לו אף לו הזה, הציל אותו עם מוות לחיים. תראו לכם שהמורה הזה היה בא, מה אתם מרביץ לי? מה הילד רצה? תעזור לי, אני נחנק! הוא לא מבין את השפה, הוא חושב שהוא מרביץ לו. אבל הוא היה חכם. אמרו לו, הרב, תגיד לי, אתה השתגעת? אמרנו, אני רוצה להגיד לך, מהשמיים, כי אני רוצה, רוצים לרמוז לך משהו. אתה יודע מה רוצים לרמוז לך? תראה, לך יש בן אחד, נכון? והוא כביכול בשבילך סורר ומורה. הוא עושה לך צרות. זה כואב לך? אומר לו מאוד, לא הייתי מתקשר אליך. ולאשתך, אומר לו מאוד. אמרו, תראה, לך יש אחד כזה. אתה יודע כמה כאלה של הקדוש ברוך הוא בעולם? אתה יודע כמה הקדוש ברוך הוא בצער? אולי רוצה להראות לך את זה בשביל שאתה תפתח את העיניים ותעזור לאחרים? שתתפלל על האחרים? שתפעל על כלל ישראל? מה אתה אומר? הרב, תודה רבה. אמר לו, תחבק את הבן שלך. תאהב אותו, תקרב אליו. אני מבין מה שאתה אומר. אני מבין אותך מאוד. אבל דרך זה לא השיטה. השיטה זה לקרב. ואתה תקשיבו טוב. הם עוצרים את האוטו, הילד יורד, שמקחו אותו טרמפ, הוא דופק על החלון, אומר, מאיפה אתה ירד, שואל אותו הרב? אמר לו, נסעתי איתכם. כן. הוא רואה אותו בוכה, אמר לו, מה אתה בוכה? אמר לו, הרב, הילד שאבא שלך דיבר, אבא דיבר, זה אני. איזה דבר מטורף, זה איזה נס צריך להיות שבדיוק אותו ילד עולה לאוטו, הוא מדבר איתו בדיוק, פוגש אותו בדרך לירושלים, תגידו לי יותר. והילד בוכה, אמר לו, הרב, אני יכול להבטיח לך, אחרי מה ששמעתי, איך אבא שלי באמת עושה למעני הכל, ואיך אני כפוי טובה, ואיך הרב דיבר עליי, אני מבטיח לך שאני חוזר הביתה ילד אחר. שמעת, זה מה שזה מטורף. אתם מבינים מה קורה בעולם שלנו?